סילן. מה? רגע. זה הסרטה שמה יוטיוב. איך נקרא לה? יעל חושבת שאני מצלמת אותה. אבל בעצם אני לא מצלמת אותה. אני מצלמת את האייפון שלה. ואיפה דוד? דוד בא לפה, בוא נצלם אותך, בוא. תעשה חיוך. את מרשה לי לעשות סרטון של היוטיוב? מה? סרטון של היוטיוב. לא. רק עשיתי בזה, אף אחד לא הייתה בזה, וירשום, יעל מדברת שטויות, ככה נרשום. צריכים לפורסם, מה אכפת לך? אני רוצה אחוזים בפרסום. אחוזים בפרסום. דוד! מה זה מכונית? מכונית. זה לשים את זה נכון?